אך התפתחותן ההיסטורית של רשויות המדינה המודרנית הולידה חלוקה מבנית שונה, שבסיסה בצרכים משולבים של העם ופרטיו, אשר התפתחו באמצעות מאבקים אלימים ושקטים גם יחד. כאשר פנה מונטסקיה לניתוח מבנה המדינה האנגלית ברוח החוקים, היו קיימות לנגד עיניו בכל מדינה כעובדה 3 רשויות שלטון: הרשות המחוקקת, הרשות המבצעת את הדברים הנוגעים למשפט העמים, והרשות השופטת המבצעת את הדברים הקשורים למשפט האזרחי. הליברליזם כתורה רציונלית הנגזרת מן הנאורות הפנתה את תשומת הלב הרעיונית מהכלל אל הפרט העומד במרכז. משיקולים של יציבות כללית שעמדו בבסיס האבסולוטיזם, הופנתה עתה תשומת הלב למילה אחת מרכזית: חירות. חירותו המדינית של הפרט. מוקד זה עמד בבסיס הסברו של מונטסקיה לצורך בהפרדת הרשויות באותן מדינות המבוססות על החירות המדינית כמו אנגליה. מונטסקיה טען כי במצב בו 3 הרשויות מצויות בידי אותו אדם, אין חירות, מאחר ויש לחשוש מפני חקיקת חוקי עריצות לשם הוצאתם לפועל בדרך הריצה, בין שזאת תתבצע על ידי הנסיך או הצולה או העם. טענתו זו התקבלה גם על ידי הוגיה המרכזיים של הדמוקרטיה האמריקנית, ולמעשה הפכה נחלתה הרעיונית מבנית של המדינה הדמוקרטית ליברלית. אך מה שהיה נכון למאה ה-17 וה-18 לגבי מבנה המדינה, אינו נכון בהכרח, ודאי שלא באורח זהה, למאות התעשייתיות המודרניות. בעייתה המרכזית של המחשבה הליברלית בהקשרה החברתי ניצבת בבסיסה, במניעיה שהפכו לפחות בחלקם במערב לאנכרוניסטים, לפורמליות מהותית מושגית, המותירה את מרב אוכלוסייה החברה לעצמם, לעוניים ולחוסר עושרם, בלא פתרון מהותי ברור למצב זה.